במסכת ראש השנה בתחילתה כתוב שבאחד בתשרי ראש השנה לנטיעות, וכתוב שבאחד בשבט ראש השנה לאילן כדברי בית שמאי, בית הלל אומרים בחמישה עשר בו. רש"י כותב שאיך זה שבאחד בתשרי ראש השנה לנטיעות ובאחד בשבט או בחמישה עשר בשבט ראש השנה לאילנות. כותב רש"י שכאשר אדם נוטע בתחילת הנטיעה, אז ראש השנה הוא באמת אחד בתשרי. זאת אומרת שאם העץ ניטע 45 יום, 44 יום לפני ראש השנה, עלתה לו שנה בראש השנה, אחר כך בראש השנה הבא עלו לו שנתיים, בראש השנה הבא הוא סיים שלוש שנים, אבל עכשיו הוא נהיה אילן, ולכן ראש השנה שלו איננו ראש השנה של אחד בתשרי, אלא אחד בשבט, ולכן הפירות שחנתו לפני 15 בשבט יהיו עורלה, הפירות שחנתו אחרי 15 בשבט כבר יהיו רווי, יהיו נטע רווי. מה באמת ההבדל בין נטיעה לבין אילן? אז לפי פירוש רש"י, ההבדל בין נטיעה לאילן הוא אם זה לפני שנות עורלה או אחרי שנות עורלה. אבל הדבר הזה הוא מחלוקת במשנה לגבי שבירית. כתוב שעשר נטיעות בתוך בית שאה, 50 אמה על 50 אמה, מותר לחרוש את כל בית השאה בשבילם, משום שהאילנות מותר להחזיק, איך הרמב״ם כותב, שלא תהיה הארץ מלאכה, אנחנו לא רוצים להפוך את הארץ למדבר בשנת השמיטה, מותר להחזיק אילנות שהם עדיין שהם קיימים, אז לכן חורשים את כל אותה חלקה של 50 אמה על 50 אמה בשביל עשר הנטיעות. חורשים אותם עד ראש השנה. עכשיו, הרעיון הוא שנטיעות כתיקונם, הנטיעות שנטועות כהוגן בסדר טוב, זה 10 נטיעות ל-50 אמה על 50 אמה. אבל כאשר הם אילנות, אז שלושה אילנות תופסים את המקום הזה של 50 אמה על 50 אמה. שואלת המשנה במה זה נטיעה ומה זה אילן, אז ההלכה היא שנטיעה היא נטיעה כשמה. זאת אומרת, אילן קטן, ואילן הוא אילן גדול. זאת אומרת, זה לא קשור לשנות עורלה, אלא זה קשור לגודל. אז למשל, לפי זה, אם אני מעביר אילן בוגר ממקום למקום, הוא לא נקרא נטיעה לפי זה, אלא מה הוא נקרא? אילן. אם כן, השאלה לגבי ראש השנה, אמרנו שבאחד בתשרי ראש השנה לנטיעה, ואחד בשבט או 15 בשבט ראש השנה לאילן, מה קורה אם אני לוקח אילן בוגר, עץ בוגר עם פירות, ומעביר אותו ממקום למקום, בלי אפר, כן, לגבי האפר דיברנו על זה, אני מעביר אותו בלי האפר שבשורשיו, ונוטע אותו במקום חדש, האם הוא נחשב נטיעה או אילן? ודאי שהוא נחשב נטיעה, הוא לא נחשב אילן, ולכן ראש השנה שלו יהיה אחד בתשרי, הוא יחכה שלוש שנים, ואחר כך ט"ו בשבט, ואחר כך הוא יהיה רווי. והנקודה היא שיש שני עניינים באילן, וזה הדבר המיוחד באילן. אחד, אם הוא קטן או גדול, אילן יכול לגדול ולתת פירות, אבל הדבר הנוסף שיש באילן, שהוא קבוע במקומו. בניגוד לירקות וחיטה וכל הדברים האלה שלוקחים את היבול מן האדמה והשאר הוא פסולת, לכן מברכים על זה בורא פרי האדמה, העץ הוא קבוע במקומו והוא נותן פירות כל שנה. אז קביעות המקום הופכת אותו לאילן. לא רק הגודל הופך אותו לאילן, אלא גם הקביעות הופכת לאילן. כי עץ גדול שהוא חדש, הוא עדיין נחשב נטיעה. מתי הוא נחשב אילן? כאשר מתי באמת יש לראש של עץ, אחרי שלוש שנים באותו מקום, והמבין יבין כל אחד לפי עניינו. על כל פנים, הרעיון הבסיסי של אילן הוא הקביעות במקום. ואז ט"ו בשבט הוא ראש השנה לאילן שהוא קבוע במקומו. סיפר לי יהודי אחד שבהונגריה, הוא היה חקלאי בהונגריה, היו הרבה יהודים שעסקו בחקלאות שם וגידלו דברים וגידלו בעלי חיים ועסקו בפלחה, אבל אמר שהם נמנעו מלגדל עצים מכיוון שעץ לוקח זמן עד שהוא נותן פירות, והם לא רצו להשתרש במקום אחד זמן רב מספיק כדי לטעת עצים. אינני יודע אם הדבר הזה הוא נכון או לא, על כל פנים כשהוא הגיע, זה כשהוא הגיע כילד לארץ, זה הדבר, זאת המסורת שאמרו לו. אז אם זאת הייתה המסורת שהייתה צריכה להיות, או המסורת שהייתה באמת, לא חשוב, אבל היה רעיון כזה, כשאתה נוטע עץ,
אתה משתקע במקום ואתה שייך אליו, ולכן יכול להיות ששלוש השנים הם לא עניין בוטני שלוקח לעץ לגדול שלוש שנים, אלא שלוש שנים בתודעת האדם, שזה נחשב קבוע בקרקע, ואם כן ט"ו בשבט הוא בעצם העניין של האחיזה והקביעות בקרקע.